Alexandria in Egypt, there's the big synagogue. This is the biggest synagogue of the Far East. Inside they have something like 4,000 square meters of this. בבית כנסת, שלמעשה הכי עתיק במזרח התיכון שנמצא באלכסנדריה, יש 4,000 מטר מרובע של ציורים כאלה. זה מקום שווה לנסוע לשם. כל הבתי כנסת באמריקה משתמשים באותה זכוכית של מורן. בינתיים אנחנו רואים פה איך שהוא ממשיך בייצור. הבחור הזה כנראה שיש לו איזושהי קרבה ליהודים, או אולי יש לו אישה יהודיה או משהו, הוא קצת מבין ממה שנעשה, והוא אומר שפה בוונציה במיוחד לא אומרים סינגוג, שזה בית כנסת, אומרים סקול, ככה עם האס ככה חלש, שזה בעצם אומר כאילו בית ספר. הבית ספר, הבתי ספר פה בוונציה היו מחוברים ביחד לבתי הכנסת, ולכן הם השתמשו בשם במקום סינגוג, שזה מילה ארוכה, הם השתמשו במילה סקול. There's one of the oldest community of Jews for the last 800 years. אני עוד באתי למד, לא נכנס לקטע של היהודים. אשר. הוא קצת חסם מהנושא, כי הוא יודע קצת על התרבות של היהודים. הוא אומר לי, כמובן שאנחנו יודעים את זה לבד, שבתי כנסת של ונציה נחשבים, אם לא להכי עתיקים, אבל בין העתיקים באירופה. Now, when the pieces are finished, over there we have another one. And this is the one we have. That's the bed. Otherwise, brains. Everything we produce is made by we don't use machine. כל מה שמיוצר כאן, גם מה שאנחנו לא רואים, מיוצר ביד. אין פה מה שנקרא מולץ, אין פה תבניות, אין פה מה שאולי הזקנים פה, המבוגרים יודעים מה זה שטנץ, אין פה שטנץ, הכל נעשה ביד. לאחר מכן זה עובר לתנור משני שמוריד את הטמפרטורה, ולאחר מכן זה הולך לקירור. יש בעיות קשות בנושא של הקירור של החומר הזה. 1 מתוך 5 מתפוצצים. לכן גם המחיר הוא מאוד גבוה יחסית, כי הם צריכים לייצר 10 בשביל להוציא בסוף רק 5. פה הוא עושה עכשיו בגדל, הנה, מחבר את הצד שלי. כל העובדים כאן זה עובדים שזה מאב לבן. זה לא שמישהו בא ולומד פה את העבודה, אלא יש פה כמו קליקה כזאת, שהבן עובר מהאבא ולאחר מכן למעשה הוא מספר שיש פה עובדים של יותר מ100 שנה, סיבוב של 100 שנה, כבר נכדים עובדים פה. Right, the speed of the no? אז לא, אני פשוט מדבר על זה. הוא אומר שגם קשה מאוד למצוא עובדים. כי אתם רואים, זה עבודה בחום עצום, עבודה קשה, ריח לא נעים, והמשכורת ככה. מה רצית, אדוני? גם בלחם קשה לעבוד. לא, בגלל שזה עשוי ביד. אוקיי, אמרתי את זה. רק בזכוכית מורנו אפשר לראות למעשה את הצבעים. בין היתר יש גם צבעים מאוד טיפים, תסתכלו מה שהוא עושה. אנחנו חושבים שזה סיפור שלם, תסתכלו זה ביד. אבל הוא חייב להיות אומן בשביל לעשות דבר כזה. אני תתני לי דבר כזה לעשות, אני לא יודע. גם שפירה לא יודע. אולי. Bravo. Forget the vase. Oh, 15 years.